הוא מהחולים הראשונים בקורונה, רק שבשונה מרבים, כשהוא חלה, הוא היה הרחק ממשפחתו, ביבשת אחרת, בין שמיים לארץ. אבל גם כשלפרקים היה נראה כי הסיפור שלו גמור, הוא, משפחתו וכל האנשים שסייע להם בחייו, לא התייאשו מן הרחמים, בדיוק כפי שחזל מצווים אותנו. הגענו לפגוש כאן, במשרדים של איחוד הצלה, את המנכ״ל והמייסד, אלי ביר, בשיחה על ניסים, אמונה וקורונה. איחוד הצלה, אימפריה שלמה, אני רק מבין שבכל רגע מצילים פה חיים. איפה זה התחיל? זה התחיל מחלום. חלום, שאנשים לא ימותו בזמן שהם חכים לאמבולנס. אני הייתי ילד בן 16, ראיתי את זה במו עיניי, איך שאנשים בתוך אמבולנס, הייתי מתנדב אז בתור צעיר, חלמתי להציל חיים, והייתי באמבולנס ונהניתי ועזרתי, אבל ראיתי איך שאנשים מחכים לנו כצוות אמבולנס, ולפעמים הם לא יכולים לחכות כל כך הרבה זמן, והם מתים. זה הכל שניות, זה שניות. ולא הבנתי איך, למה המערכת לא, היא כל כך בירוקרטית. איך ששמים את כל האמבולנס במקום אחד, את כל האמבולנסים, ואם מישהו באזור אחד, בעיר, צריך אמבולנס, צריך לשלוח אמבולנס מאחד לשני. אני גר בפריפריה, אני גר בדימונה. אני יכול להגיד לך ששם יש גם יישובים בלי אמבולנס. נכון. אחד אפילו. אז אני בדיוק גיליתי שאמבולנס לא צריך להציל איתו חיים. אפשר להציל איתך חיים. אתה לא חייב אמבולנס שיציל חיים. המערכת של האמבולנסים היא לא תקינה. בעצם אמבולנס טוב לפינוי, אבל אתה טוב להצלה. והייתי שם כבר שנה וחצי, ואמרתי להם, תשמעו, יש אירועים קשים שאנחנו מגיעים אליהם, ומגיעים כמה דקות באיחור, ואנשים מתים, או לפעמים כמה שניות. אומרים, אין מה לעשות, ככה זה מערכת. לפעמים אמבולנס פנוי, לפעמים אמבולנס רחוק, לפעמים צריך להביא אמבולנס מעיר אחרת, אין ברירה. אתה גר בדימונה. אני לא יודע כמה אמבולנסים יש שם במערכת, בוא נגיד 3 אמבולנסים. סתם לדוגמה, אבל אם יש תאונה קשה לא רחוק מדימונה, אין אמבולנסים עכשיו ביישוב, בעיר. וזה היה גם בירושלים ככה. היו 7-8 אמבולנסים, 9 אמבולנסים בעיר, אבל יש עיר עם 500,000 תושבים, אז איך זה, לא הבנתי למה אין בכל פינה בעיר אמבולנס. ואז אמרתי, זה עולה הרבה כסף, אי אפשר לשים אמבולנס בכל מקום, אז בואו נכשיר אנשים שיהיו האנשים, המלאכים האלה שיגיעו ברגעים הראשונים, ב-90 שניות. אני באתי אז עם רעיון, 90 שניות לכל חולה. מה זה באתי אז? חברים במד"א, בתוך מד"א. אמרתי, מי רוצה להצטרף? היו כבר אנשים שהם כבר היו הרבה שנים במד"א, הם היו ביוזמתם כבר עוזרים לאנשים ביישוב, בקהילה וכל מיני דברים. אבל אמרתי, בוא נעשה את זה משהו ממוסד, משהו שבעצם מגיע אירוע, מזניקים אותנו בתור מתנדבים, שנגיע ראשונים לכל אירוע. ובאתי למד"א עם הרעיון, והם לא אהבו את הרעיון. אז היה לי קושי להגיע לאירוע בזמן, כי לא ידעתי שהוא קורה. מד"א בעצם מזניק. מקבל התראה. הוא מקבל התראה, ואני לא יודע שהוא קיים בכלל ההתראה הזאת. אז החלטתי להשתמש ביוזמה החוצפאית הישראלית, חוצפה. אני אדבר על זה בעולם, אנשים מתרגשים מהמשפט הזה, חוצפה. ולקחתי קצת כסף מהבר מצווה שלי, וקנינו מכשירי קשר, סקנרים כאלה, להזין לרשת של מד"א. אתה צעיר מדי לדעת, אבל פעם זה היה אחד מהתחביבים. לפני ערוץ הידברות, לא היה ערוץ הידברות, מה אנשים היו עושים? מאזינים לרשת של אמבולנסים, של המשטרה, זה היה אז... שזה פיראטי. פיראטי. קנינו כמה מכשירים פיראטיים להזין לרשת של מד"א, ככה התחלנו. וואו, ובין כמה אתה כשאתה עושה את הדבר הזה? הייתי בן 16 וחצי. כל מה שסיפרת עכשיו זה עניין של חצי שנה, מהמחשבה הזאת עד הביצוע כן. של לשמוע את הרשת? היינו צריכים להזמין את זה מאמריקה, לקח זמן. לא היה בארץ לקנות כאלה מכשירים, זה לא היה המכשיר הכי חוקי, בוא נגיד זה בארץ. באמריקה זה היה בכל חנות אפשר לקנות את זה. והיינו מאזינים, אמבולנס מוזנק לרחוב בן יהודה 72, גברת עם התקף לב. אנחנו בבן יהודה, בוא נרוץ, בוא נטפל בה. אבל באותו זמן סביר להניח שאתה שומע הרבה קריאות שאתה לא יכול לעשות איתם כלום, כי אתה רק בהתחלה. במחלק רחוק. לא, גם בהתחלה היינו מספיק מתנדבים, נכון? היינו 15-20 מתנדבים בהתחלה, כמות קטנה מאוד של מתנדבים, אבל
האירוע ששינה את פני חיי, באמת זה היה אירוע של ה... זה שני אירועים בעצם, אירוע שקשה, של ילד בן שבע שנחמק, והגענו אליו באיחור, והוא נפטר. וזה אירוע ש... הגעתם אליו באיחור, משמע מדה גם לא הגיעו אליו. לא, הייתי באמבולנס של מדה. שינת חכת בתקופה... שאתה במדה, הבנתי. כן. וזה היה אירוע מאוד קשה, ואז הבנתי שצריך לעשות שינוי. וזה היה חצי אירוע ששינה את חיי, והחצי השני היה אירוע... שאני שמעתי כבר במכשיר קשר הזה שקנינו, על אדם שנדרס ברחוב הפסגה, זה היה מרחק של, הוא היה, אני חושב, 30 שניות מרחק של ריצה לשם. באתי, רצתי ברגל עם מכשיר קשר ביד, בלי כלום. לא היה לי ציוד, לא עורף כלום, רק התחלנו את הרעיון הזה, וכשהגעתי אליו הוא היה לרצפה במצב קשה, עם דימומים בכל מיני מקומות, אבל דימום הקשה שלו היה מהצוואר, ולא היה לי אפילו תחבושת לעצור את הדימום. וכמו שאומרים בצבא, חובש טוב הוא חובש מאלתר. כן. אז הורדתי את הכיפה מהראש, היה לי אז כיפה קצת יותר גדולה, ודחפתי את זה פה בפצע שהיה לו, הפצע פתוח. ודחפתי את זה, ופשוט עד שייצר טיפה הדימום, כדי לעצור שלא ייכנס למצב הלם. ואחרי זה הגיע אמבולנס, לא יודע אחרי כמה זמן, פינה אותו לבית חולים. יומיים אחרי זה אני מקבל טלפון, אומר, אתה אלי ביר, אמרתי לו, כן, אמרו לי, אבא שלנו נדרס, ואתה הגעת והצלת את החיים שלו, הוא התעורר הבוקר בהדסה. וואו. וזה היה הטלפון הכי מהמם אי פעם שקיבלתי, זה כמו לזכות בלוטו. כל המציל נפש חיה אחת בישראל. כן. אז אתה הצלת כמה גלקסיות, כנראה, אם כך. כשבאתי לבקר אותו בהדסה, והוא חיבק אותי, אז הוא הודע לי שהצלתי את החיים שלו, ראיתי שהיה לו מספר פה על היד. וואו. וזה באמת מה ששינה אותי לעד. אמרתי לעצמי, כל כך קל להציל חיים. אני לא עשיתי משהו יוצא דופן, זה לא שניתחתי אותו ניתוח מסובך. פשוט עצרתי את הדימום שלו, כמו אינסטלטור. וואו. ובן כמה אתה כשזה קורה? המקרה הזה? 16 וחצי. וואו. הרבה לגיל 16. ההורים לא חוששים מכל המראות שאתה רואה, מכל ה... אתה לא חושש? אני הייתי כבר שנה וחצי באמבולנס. הייתי כבר מתנדב, בגיל 15 התחלתי להתנדב במדה. ואז ראיתי ש... קודם כל אני חיכיתי לרגע שאני אראה מישהו שהצלתי. זה היה החלום שלי. כן. ועזרתי להמון אנשים, אבל היו מצבים שפשוט הגענו, עשינו אחיות ולא מוצלח. כן. אז אתה עובר את האירוע הזה, ואז מה קורה? אתה מגדיר אותו כאירוע מכונן. מה קורה לאור האירוע המכונן הזה? קודם כל, נהייתי די פופולרי בשכונה, בוא נשים את זה ככה. אחלה. ואז עוד אנשים רצו להתגייס לרעיון הזה ולהצטרף. כי הבינו שאתה כבר רוקם פה משהו. כן. ותן לי ככה באמת את סיפור ההצלחה. תשמע, לא רואים את זה כרגע, אבל אולי אחר כך קצת נצלם, אבל זאת אימפריה. התחיל מכלום, התחיל מרעיון. ועוד אבל ערים... בזמן הרעיון, בגיל 16, יכולת לעצום עיניים ולבוא ולהגיד, יהיה אלפי מתנדבים בארץ, בעולם, יהיה לנו בניין גדול במרכז ירושלים, או שלא היית שם, זה צמח תוך כדי תנועה. לא הייתי שם. באמת לא הייתי שם. לא הייתי אפילו קרוב לזה. אמרתי, זה יעסיק אותי שנה, שנתיים, וזהו. ובאמת, זה התחיל לתפוס אותי, כי זה כמו... זה, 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 זה הווירוס הכי טוב שקרה לי אי פעם. זה בעצם כמו, אתה נדבק בזה, בווירוס טוב שממכר. ובעצם התחלתי ללכת משכונה לשכונה ולדבר עם אנשים, לארגן עוד אנשים. ואתה מכשיר אותם, מי מכשיר אותם כדי... היינו הכל מוכשרים במד"א אז. פנית לחבר'ה שהתנדבו במד"א? כן. ואמרת, בואו תתנדבו גם אצלי להיות כוננים כאלה. ומה, איך אתה מזניק אותם, מביא לכל אחד כזה מכשיר? אין מכשירים בכלל באותו זמן. היינו עושים חלוקה, היינו, אתה ביום ראשון מכשיר אצלך, יום שני. לא כמו היום פנצי כזה עם כל הזה. היום, היום זה כבר אימפריה שלא חלמתי עליו אף פעם, אבל זה היה התחיל מכלום. הייתי נוסע למתנדב שיש לו תורנות, להחזיק את התיק החייה ואת המכשיר, כי לא היה לנו מספיק. הרבה שמעו באמת על, על, על מה שקרה לך, אבל עדיין אני רוצה לשמוע את זה לא כעיתונאי שמספר, ולא כמראיין שמספר, כי גם כשנערכתי לרעיון איתך, אז הרבה סיפרו. אבל אני רוצה לשמוע אותך מתאר את הרגעים שלפני ותוך, ומה ששמעת כנראה גם כשהיית בהרדמה, אם אתה יכול ככה לתת לנו סקירה קצרה באמת על מה קרה איתך,
קצת לפני פסח. האמת היא שאני, זה קרה חודש לפני פסח. זה היה בזמן שאף אחד באמת לא ידע. אני איש רפואה הרבה שנים באיחוד הצלה, והתמודדתי עם הרבה מצבים קשים. לא ידעתי זה מה שיכול לקרות. זה האמת, הייתי בארצות הברית, במיימי, המדינה היא קוראת לחופש, קוראת לנופש, קוראת לרוגע. לא, אף אחד לא דמיין. ההפך מכל הגבלה וסגר. כן, אף אחד לא דמיין את זה, ואני בטוח לא דמיינתי את זה, אבל שמרתי. כשהייתי באיפאק, היו 17,000 אנשים שם, שמרתי מרחק קצת, שטפנו ידיים, לא לבשנו מסכה, כמובן אף אחד לא לבש, אבל היה חשש שזה יכול אולי, אבל זה לא היה אפילו כעין או כאפס למה שזה נהיה. ואז מה? איך אתה מתחיל להבין שמשהו פה, זה לא מחושים קלים של איזה התקררות? פתאום אני מרגיש חום, פתאום אני מרגיש משהו מוזר. אני לא היה לי אף פעם חום פתאום באמצע, זה לא היה קר, זה היה תקופה יפה כזאת. וחששתי, אולי יש לי דלקת גרון, זה היה הדבר היחיד שחששתי, כי אף אחד לא היה לו, אף אחד שלא הכרתי, באמריקה עוד לא היה את זה. ואז פתאום שמעתי שמישהו בניו יורק חלה, ובוושצ'סטר, אז אמרתי לעצמי, אולי משהו, אז סגרתי את עצמי מיד בדירה. על דעת עצמך. כן. החלטת שאתה סוגר עד שתבין מה זה? היה לי אירוע גדול עם תורמים של איחוד הצלה, ואמרתי, אני לא יכול לסכן אותם. וואו. וזה היה אירוע שבמיוחד נסעתי אליו, עם, היו אמורים להיות הרבה אנשים, היו אמור להיכנס עם אופנוע לשם ולהראות אותו וזה. שוב. ואני פתאום מוצא את עצמי, אני פתאום מוצא את עצמי במצב שאני, רגע, ללכת לאירוע, אני אולי זה רק דלקת גרון, אפילו דלקת גרון זה מסוכן, מה אני איך? אמרתי, אני לא אסכן אף אחד, והודעתי שאני לא מגיע, ואחרי 4 ימים פשוט הייתי צריך לתת בית חולים כבר. כן, ואז אתה, אחרי 4 ימים שאתה גוזר על עצמך בידוד, אתה מפנה את עצמך או מתפנה? אני כבר לא יכולתי לנשום. התקשרתי לכמה רופאים שאמרו לי, פשוט לך לבית חולים. הגעתי לבית חולים, היה ממש קרוב איפה שהייתי. שם לא היה אף אחד, זה היה מקום ריק. היה שם מלא חיילים עם רובים, זה היה מפחיד, כי שמרו על הבית חולים, פתאום מצב כזה שאמרו, אולי צריך בית חולים לקורונה, עוד לא היו חולים עדיין, והרופאים בדקו אותי ישר לטיפול נמרץ. הם ידעו שזה קורונה בשלב הזה? לא, כי לא היה אפילו בדיקות. כן. הם היו צריכים לחפש תסמינים שיעידו שאולי, ורק אחרי שידעו בוודאות שיש סיכוי, רק אז נתנו לי בדיקת קורונה, כי לא רצו לבזבז, כן. יאללה. ומה קורה מאז? אשתך שומעת על זה? יש לך קורונה? איך אתה מעדכן? מי מעודכן בכלל? אשתי, הייתי איתה בקשר כל הזמן עם הילדים, כל הזמן אני בקשר איתם, הם מאוד דאגו לי, ממש דאגו ופחדו, וחשבו, אני איש חזק, אני עברתי כבר הרבה בחיים שלי, אז לא חששו שיכול לקרות לי משהו ברצינות. ואז בעצם הגיע מצב שאני אומר לאשתי שאני בטיפול נמרץ, הייתה בהלם, ממש הלם, אבל אמרתי לה, אני שמור, טיפול נמרץ במלון פה, זה היה עם נוף יפה של מיימי, משהו מטורף, חדר פרטי, הרופאים נתנו לי יחס מדהים כל הזמן, ממש נתנו לי יחס מדהים, ואז בעצם אחרי 3 ימים שניסיון של הרופאים לייצב את המצב של הריאות שלי, ראו שהמצב שלי כל כך חמור, שהתחילו התייעצויות מאחורי הגב שלי, שאני שומע, להרדים, לא להרדים, זה היה ממש מפחיד לשמוע אותם. ואז אתה מבין שמחליטים להרדים אותך? כשאתה שומע את זה, מה עובר לך בראש ברגעים האלה? כשאני שומע את זה, ואני במשך הימים האלה שהייתי בית חולים, קראתי כל דבר שהיה על קורונה. ראיתי ממצאים שהיו באירופה, אירופה יותר קרובה למציאות שלי, לא סין. ומתו אנשים שם כל יום, מאות אנשים. אמרתי לעצמי, מה הסיכויים שלי? ושאלתי את הרופאים, לא רוצו להגיד לי. אמרו, אנחנו לא יודעים. אמרתי להם, בואו נראה את הנתונים שיש באירופה, לפי זה, המצב שלי, ראיתם, הרי הם קיבלו נתונים, ראות, ככה, זה, זה. ואמרו לי, 5%. וואו. רגע לפני שאתה נרדם, מורדם, אומרו לך שהסיכויים שלך לצאת מזה זה 5%. כן. זאת אומרת, תקן אותי אם אני טועה,
עוברת לך בראש מחשבה שמההרדמה הזאת אתה לא קם. אני הייתי כמעט בטוח שאני לא קם. שיתפת מישהו במחשבה הזאת? את אשתי. אמרת לה שלדעתך יש סיכוי שאתה לא קם? כן. זאת הייתה השיחה האחרונה? השיחה האחרונה שלי איתם עם הילדים, זה היה יום שישי, ואני התקשרתי להגיד שלום לילדים שלי. כשאתה אומר להם שלום, שבת שלום, ואתה מתכוון לשלום ולא להתראות? אני קיוויתי להתראות, זה לא היה כאילו המילים האלה, הילדים כבר הבינו שהמצב שלי, אם מרדימים אותי, הנתונים צריך להבין שאז דיברו על סין, שסין ואירופה, שכל מי שירדים הוא מת. והילדים שלי מתנדבים גם באיחוד הצלה. אז הם קצת מבינים בתחום הזה של הרפואה, והבינו את זה כבר. והבת שלי הייתה בהיריון חודש חמישי, וכל כך חלמתי להיות סבא, ואני אומר לה שלום. והיא בוכה כמו בהיסטריה, ואומרת לי, אל תיתן להם להרדים אותך, אל תיתן להם, אמרתי, אני ברע. והיא אומרת, אתה לא רוצה להיות סבא? אמרתי לה, אני חולם להיות סבא, זה החלום שלי הגדול להיות סבא. נכד ראשון? כן. אז לא יודעת אם זה נכד או נכדה. אני אומר לבת שלי, פנינה, פנינה, לפחות תעשי לי טובה, אני מדבר איתם באנגלית, אז אני כזה, זה נשמע יותר טוב. Tell me if I'm a, I'm a grandfather to a boy or a girl, אם זה בן או בת. לפחות עכשיו תגלי לי. תגלי אם לי. אם לא עכשיו ומתי. היא לא רצתה לגלות לי, ואני השתגעתי בזה. ואז היא חששה, היא בלונדינית, אבל עורכת דין חריפה הזאת, היא אומרת לי, היא אומרת לי, אבא, מה אתה חושבת שאני פסיכי? נראה לי שאתה עובד עליי, על כל זה שאתה בכלל נכנס לזה, נראה לי, רק רציתי לדעת אם אני, יש לי, כאילו היא ישר חתמה לי. אני אומר לה, גברת, מרדימים אותי, תגידי לי אם זה בן או בת. וזה היה צחוק כזה ביניים וזה, ואני אומר לה, באמת חשוב לי לדעת. היא אומרת, אם חשוב לך לדעת, תתעורר, ואז אני אספר לך. נתנה לך איזו משימה שלשמה תתעורר. אז אתה ער, מה זה? זה בן או בת? אז כשהתעוררתי, היא לא רוצה לגלות לי. זה לא הסכם. היא לא עמדה במילה שלה. היא לא עמדה במילה שלה. חיכיתי לברית. לא לברית, ללידה. הייתי בחדר לידה כשהיא ילדה. וואו. והתרגשתי אדמעות שנולדתי. וואו. הזמן עובר כל כך מהר, ממש מהר, בשניות. פתאום אתה קם. זה עובר חודש. אבל אתה לא שם אין שעון שם, אין סטופר וזה. חבל שלא אמרת לי את זה. אולי זה רעיון טוב לפני כל מערכת בחירות בארץ. כאילו איזה הרדמה כזאת, להתעורר יום אחרי הבחירות. לא לשמוע את הכל. אבל זה היה בעצם ככה, התעוררתי, ואני הייתי בטוח שזהו, עושים ליל הסדר. כל הילדים, כל המשפחה עושים ליל הסדר. אתה מבין איפה אתה? לקח זמן, כמה ימים שחזרתי לעצמי באמת, הייתי באמת מבולבל. אבל אחרי זה הבנתי שאני חולה, הייתי חולה קורונה, היה שם איזו רופאה מדהימה שלקחה אותי בתור פרויקט, להחזיר אותי למציאות. ידעו מי אתה שם? זה היה מצחיק, כי התקשרו לבית חולים מאות אנשים. כל אחד חשב שהוא אחראי על הרפואה שלי, שהם דאגו לי והתקשרו, והבית חולים בהתחלה היה יחסית ריק, אז כולם קיבלו אינפורמציה. ואחרי שהתעוררתי כמה ימים אחרי זה, האחות הראשית באה אליי, אמרתי, תגידי, אתה הנשיא של ישראל, נשיא מדינת ישראל? היא אפריקנית, הבחורה. אני אומר לה, אני נשיא, are you the president of Israel? אמרתי לה, no. וכזה, למה היא שואלת אותי? אמרתי לה, why you ask me? היא אומרת, בחיים לא היה משהו, מישהו שהתקשרו אליו כל כך הרבה אנשים, לבדוק מה קורה איתו. הבן אדם שהציל כנראה אלפים, על ידו, על ידי המפעל שהקים, הוא זה שזקוק עכשיו למקסימום חסדי שמיים. לא הרגשת קצת אירוניה בדבר הזה? אני היה לי ספקות, כאילו, למה הקדוש, כאילו, לא ספקות, שאלות קשות, למה הקדוש ברוך הוא עושה לי את זה? אני ממש הייתי לפעמים על כעס כזה, כי באמת זה איסורים גדולים, קשה לנשום, זה איסורים קשים, והמשפחה שלי עברה הרבה, אז אמרתי לעצמי, כאילו, זה לא שהיה מגפה, ואני אהיה אחד ביניהם. אני הייתי בין הראשונים. דחילק, מה עשיתי? אני כל היום, לטובתך, אני פועל להציל את האנשים שלך. ושאלתי את השאלה הזאת הרבה, אבל קיבלתי את התשובה רק אחרי שקמתי. והיא? יש פה אדם מאוד מיוחד פה, משה לוי, שהוא אחראי על כל אגף הלוגיסטיקה בארגון, סמנכ"ל לוגיסטיקה, בן אדם מסור ברמת עבריו,
והוא גם הציל הרבה חיים במו ידיו, וגם לקח מלא נערים נושרים. הוא אמר לי משהו אדיר, וזה משהו שאני לא אשכח לסוף חיי. הוא אמר לי, משה, כשהוא נכנס אליי לזה, הוא אמר לי, תדע לך שהשם אוהב אותך מאוד, הוא מאוד אוהב אותך, ככה הוא אומר לי. אמרתי לו, למה? מאיפה הגעת למסקנה הזאת? הוא אומר לי, תראה, הוא הציל אותך. אז אמרתי לו, מה אתה מדבר שטויות? אני לא מבין אותך. אם השם אוהב אותי... למה עשה לי את זה? למה עשה לי את זה? אמרתי לו, אם אני עכשיו תופס אותך, אם אני עכשיו תופס אותך, מוציא אותך מהחלון עם שתי הרגליים שלך, קומה רביעית, רבע שעה אתה צורח צרחות, ואז אני מחזיר אותך לחדר, אני מחסקל לך, אני אוהב אותך, החזרתי אותך. זה נקרא אהבה? חדש בחוץ, שמתי חודש באיסורים, את המשפחה שלי וזה וזה, ואתה עכשיו אומר לי שאוהב אותי? הוא ענתה לי את התשובה שלא דמיינתי לעצמי שאני אי פעם מקבל, וזה נתן לי את החיזוק עד היום. הוא אמר לי, אלי, יש אנשים שרק אחרי המוות שלהם, רק אז המשפחה שלהם יודעת כמה אנשים אהבו אותם. ובלוויה ובשיבה אנשים באים, הוא היה איש טוב, איש טוב. הוא אומר, קדוש ברוך הוא עשה לך את כל זה, כי הוא יודע כמה אתה סובל בעולם, כשאתה רץ בכסף לעולם, לגייס כסף לאיחוד הצלה, ואתה לפעמים עובר ביזיונות, וכל מיני דברים, הוא רצה, הקדוש ברוך הוא רצה, להראות לך כמה אנשים אוהבים אותך. וואו. בחייך, לא במותך. ואני שמעתי את זה, בכיתי, ופתאום, בחיים לא ראיתי כוח באהבה. בחיים לא ראיתי כוח באהבה. אני בן אדם שלא מבקש כבוד, לא מבקש שום דבר. כל כך אוהב את איחוד הצלה ואת כל המתנדבים שלה, ופתאום קיבלתי כזאת אהבה אחרי שהחלמתי. שהכל, everything made sense, הכל... נהיה קטן לעומת ה... מה רגש יותר, אהבה של הקרובים או אהבה של הרחוקים? של הרחוקים. של אלה שאתה לא... אנשים שאני לא מכיר. אני הולך בשוק, אחד מהמקומות האהובים עליי, עם אחלה יהודה, ואני פתאום פוגש אנשים, אומרים לי, בלענו עליך. לא מכיר אותה. וזה ריגש אותי. היא. כל חיי לחמתי למען איחוד הצלה, ולא מכיר את האנשים שניצלו, טיפלנו בכל כך הרבה מיליונים, אני לא מכיר אותם, לא יודע מי הם. ופתאום אני שומע שכל כך הרבה אנשים התפללו עליי. ממש, אני ממש זוכר את התקופה הזאת. אני, כולם יודעים מה זה ארגון הצלה, וכולם הרגישו באיזה מובן מסוים, אם יש בן אדם שזה לא מגיע לו, זה הוא, ריבונו של עולם, תרתי משמע, ריבונו של עולם. לא בן אדם הזה. יש איזה ילד בן 13, קוראים לו יוסף מרדכי קדוש. הוא חולה מאוד. הבת שלי מטפלת ועוזרת לו, הבת שלי אביגיל הגדולה, היא אומרת לי, הוא יתפלל עליך, אני חייב למצוא את התמונה, אנחנו נראה את זה ברקע, נשלח לך את זה. כי צריך להתפלל עליו גם, והוא מאוד חולה, והוא התפלל עליך שאתה תחלים. ואמרתי לה, אבל הוא חולה בעצמו, הוא אומרת לי, כן, יום אחד הוא רוצה להיות מתנדב איחוד הצלה, אז הוא רוצה שתחלים. ואני כל כך התרגשתי, כשהוא בא לפה לראות את איחוד הצלה, נתנו לו פה לשבת על אופנוע, הוא חולה בסרטן, לא עלינו, והוא צריך להחלים. בן כמה? בן 13. עכשיו אולי קצת יותר מוגר, אני קצת מאבד זמן, אבל הוא היה פה כשהוא היה בן 9 או 10. ואמרתי לבת שלי, אם ילד קטן כזה חולם שאני אחיה, כדי שהוא יהיה מתנדב יום אחד, כדאי שאני אחיה. הארגון הזה, עד לפני כמה שנים, כשאני הסתכלתי על רוב מתנדביו כמו זקה, כמו, היה בעיקר, וסליחה על התגיות,
בעיקר הייתי אפיון של קהל חרדי. שתי שאלות. אחד, שאני מסתכל אחורה, אני לא רואה רק חרדים. אני רואה פה את עם ישראל. וגם אם אני הולך אחורה, אחורה, למדה, כנראה שגם אז לא היו רק חרדים. נכון? כשהתחלתי במדה, רובם 99%, 90 ומשהו אחוז, היו חילונים. כן. ואנחנו היינו בודדים. אז מה קורה בדרך שהארגון... כשהתחיל הצלה, גם אחרי זה הצלה בני ברק ועוד ערים, כולם היו חרדים. כי? כי, אני יכול להגיד לך סוד, כי זה האישור היחיד לרוץ, לעוף מבית כנסת בשבת וללכת להציל מהדרשה של הרב. זה נחמד, אבל זאת לא הסיבה. מה קורה למגזר החרדי שהוא בא והוא צובע את הארגון הזה? אני חושב שהצלה עשה מהפכה בציבור החרדי. זה היה איזשהו מקצוע שהוא לא שלנו. מקצוע של חילונים, מקצוע של דתיים לאומיים, אבל לא חרדים. לא היה דבר כזה חרדי נוסע על אופנוע בתקופה הזו. לא היה כזה דבר שחרדי ייסע בשבת להציל מישהו. זה לא התפקידים שלנו. אנחנו היינו תפקידים שהם... אם זה לא היה תורה, זה היה מסחר או דברים כאלה. לא היה רופאים או חרדים או דברים כאלה. בודדים היו. ואנחנו בעצם לקחנו את המקצוע הרפואה ואימצנו אותו, כי זה כל המציל נפש אחת כאילו קיים עולם עולה. כן. זה בעצם משהו שהדליק אש בשדה קוצים. ממש. הציבור החרדי היה צמא לעשות משהו. רק לא ידעו להגיש לו את זה כמו שצריך. וברגע שהוא התחיל לתת דבורה, שזה משהו שהוא נותן תפוקה אדירה לתועלת הציבור, לא רק לחרדי. דרך אגב, זה שהיו כולם חרדים, מה זה נכון, אבל נתנו שירות לכולם. כן. ערבים היו מתקשרים, רוצים מתנדבי הצלה שיגיעו להם. כן. חילונים כמובן, כולם רצו אותם. מצחיק שבהתחלת הדרך יש את הבדיחה הגדולה שהיה מישהו התקף לב, אדם חילוני מגבעתיים, אשתו מתקשרת, פתאום מגיעים ארבע חבר'ה עם סקנים ופאות והכל, והאישה אומרת, לא הזמנתי חבר קדישה, לא הזמנתי, הוא עדיין חי. אז הם הסבירו לה, אנחנו חופשיים. חופשיים, חרדים, לא הבנתו, לא ידעו מה זה. היום הציבור החרדי השתנה מקצה לקצה בזכות ארגונים כאלה. א', הוא נמצא ביותר ארגונים, אבל אני לא חושב שהוא השתנה, אני חושב שפשוט החברה הישראלית למדה אותו, והוא למד את הגופים שהוא יכול להיות בהם לצד אורח החיים שלו. ואני חושב שזה אולי הדבר היפה באמת שאתם עושים פה, וכשאני מסתכל אחורה, כבר אין רק חרדים. נכון, וזה היופי פה, שלא רק שאנחנו הצלחנו לעשות מהפכה בציבור החרדי, גם בעוד מגזרים. הבחור מאחוריי, הוא מתנדב ערבי ממזרח ירושלים. שהוא יושב לימינו של הבחור החרדי. הבחור החרדי בא לפה בהתחלה לעשות שירות אזרחי בתור חרדי, אנחנו נותנים להם את האופציה לעשות שירות אזרחי בפלטפורמות המתאימות. המדינה מכירה בזה כשירות אזרחי היום? לא רק שירות אזרחי, שירות אזרחי ביטחוני. שזה רמה כמו חייל חי"ר. כן. ובעצם הבחור הערבי הזה והחרדי ומתנחלים וכל הסוגים דתיים ואשכנזים וספרדים וכל עמך ישראל, כל האנשים שגרים פה ואכפת להם. יכולים להיות חלק מהארגון הזה, וזה הקידוש השם הגדול פה. לגמרי. כי זה הגיע מאיתנו, מהציבור שבאמת היה שומר תורה מצוות, וקיים את כל הדקדוקים של ההלכה, אבל פתאום אנשים אחרים רצו להצטרף, ודווקא איחוד הצלה היה זה שקיבל אותם, ושינינו את השם מהצלה לאיחוד הצלה, בגלל מה שאתה רואה. מדהים. פה. החלום שלי היה תמיד, שכל רחוב בישראל יהיה לו מתנדב שיוכל להציל חיים. מעבר לדלת. בדיוק, כן. קורה אסון, ילד נחנק, ילדה נדרסת, אדם חוטף התקף לב, או אפילו אישה יולדת. צריכים מיד עזרה. כן. שלא יהיה יותר מ-90 שניות. איך עושים את זה? לוקחים את כל מי שמוכן להיות לעזר. וברוך השם, הקדוש ברוך הוא ברא סוגים רבים של אנשים, עמים שונים ודתות שונות, וכל מי שרוצה להיות חלק מהארגון הזה, יכול להיות, ולכן החלטנו להקדיש את השם הזה, איחוד הצלה. לא איחוד והצלה, איחוד הצלה. כשאתה מדבר על איחוד הצלה, אני לא יודע אם המצלמה תקלוט את זה או לא, אבל יש לך ניצנוץ בעיניים ברק, כל עצמותיי תאמרנה, אבל המצלמה בטוח לא קלטה לדעתי, שלא רק עצמותיך מדברות איחוד הצלה, גם הגרביים מדברות איחוד הצלה, וגם החפתים, אתה קלטת את זה לוגסי? גם החפתים מדברים איחוד הצלה,
יש לי עוד, יש לי הרבה דברים. אנחנו גאים. אתה ממש חי את זה. אנחנו גאים מאוד בארגון הזה. וחי בהם. ממש, הארגון הזה הוא... יש פה, קודם כל, אהבת הזולת, ואהבת לריחה כמוך בכל המושגים, וגם אהבה לארגון הזה, זה משפחה אחת גדולה, ממש. אז האימפריה המטורפת הזאת שאלי ביר הקים, מה אלי עושה בה היום? אני השנורר. זה התפקיד שלי. אני הולך לייצג את הארגון הזה בכל מקום. אני גאה להיות חלק מהארגון הזה, וכמישהו שואל אותי מה התפקיד שלי, אני השנורר וגאה בזה. השנורר גאה, צריך חוצה. כי אני בעצם לוקח מתנדבים שהם נותנים מזמנם, שזה גם כסף. נכון. ולוקח אנשים שנותנים כסף ומחבר ביניהם, אחד תורם את הזמן שלו, ואחד תורם את הכסף שלקח לו זמן לעשות. כן. והאנשים האלה שתורמים, אנשים ונשים וגברים ומתנדבים ומתנדבות, מחוברים יחד והם יודעים אחד על השני. אחד תורם את הזמן שלו, אחד תורם את הכסף שעשה בעזרת זמן, ויחד אתם נותנים עוד זמן לאנשים בעולם הזה, בזכות כל מה שאתם עושים. אני רק מחבר את הניצים האלה. שעון של זמן... גדול. בחור, תורם גדול של איחוד הצלה, גר פה בירושלים, הוא תרם לנו המון כסף, תרם גם ספר תורה לארגון, ותרם אופנועים ואמבולנס, ומלא דברים. כמו דיברתי איתו בטלפון, איך אתה מרגיש, אדם מבוגר, הוא אומר לי, הייתי בבן יהודה, נפלתי שם, ותוך פחות מדקה פתאום איזה בחור מתעדף שלכם הגיע וטיפל בי במסירות, וטיפל בי, אחרי שהתאוששתי, כנראה שהוא היה לזשהו משהו וזה, אחרי שהתאוששתי הוא אומר, שאלתי אותו אם מכיר את אלי ביר, הוא אומר בטח הוא התרגש, אני מכיר, אז אמרתי לו איך קוראים לו מתנדב הזה, אני אגיד לו תודה, הוא אומר לי יש לו זקן ארוך מאוד, זה מה שאני יודע, יש לו זקן מאוד ארוך. אמרתי לו איזה צבע הזקן, יש כל כך הרבה זקנים פה, אתה זקן קצר, אני זקן, אז הוא אומר לי זקן מאוד ארוך שחור, אני רואה בחוץ, אני רואה אותו, אני אומר, תגידי, אתה טיפלת וזה מישהו בן ידו? אני אומר, כן, הוא שאל עליך. אז בדיוק חיברתי את הניסים, זה כיף. אתה מכיר אותם ממש אחד-אחד פה? הלוואי, יש פה, אני מכיר את כולם. קודם כל, לכולם יש מירס, כאילו מכשיר קשר עם איחוד הצלה, זה ישר מזהה, אפודים, ישר מזהים, אבל פעם הייתי מכיר כל אחד, והיום... ברוך השם לא. אני גאה בזה שאני לא מכיר. נכון. אז אמרתי לפני ואני אגיד עכשיו לא עמוד כי אחיה ואספר מעשייה, תודה רבה על זה שאתה איתנו ועל זה שסיפרת לנו על הנס הגדול, שתמשיך לעשות רק טוב בעזרת השם. תודה רבה לכם ותעשו סיור, תראו את האנשים פה, הארגון הוא מדהים והציוד הוא מדהים והכל הוא מדהים, אבל האנשים זה הנכס הגדול של איחוד הצלה, באמת. תודה רבה אלי, תודה שבאתם. בריאות.